זהו סיפור אהבה כמו באגדה, כמו בפנטזיה קסומה מהמאה ה-21. נסיך ונסיכה, שתי נשמות תאומות, כמו באגדות, נפגשו במאה הזאת. הוא הושיט את ידו, ידיי הושיטה לו, וביחד הם צעדו בשביל אהבה. שתי נשמות תאומות, כמו באגדות, נפגשו במאה הזאת. תמר ונמרוד, נמרוד ותמר, סיפור אהבה מן האגדה. תמר ונמרוד, נמרוד ותמר, סיפור אהבה מן האגדה. זהו סיפור אהבה כמו באגדה, כמו בפנטזיה קסומה מהמאה ה-21. נסיך ונסיכה, שתי נשמות תאומות, כמו באגדות, נפגשו במאה הזאת. הוא הביט בה והיא הביטה בו, וזה היה כה ברור, כי היא שלו והוא שלה, כי היא שלו והוא שלה. תמר ונמרוד, נמרוד ותמר, סיפור אהבה מן האגדה. תמר ונמרוד, נמרוד ותמר, סיפור